עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. ואתם היום על הפודקאסט של אוראל ויוני. יוני ואוראלי, יש שיגידו. די, יוני, אתה היחיד שאומר את זה, תפסיק. אז מה? אתה היחיד שאומר את זה. אני מטיל וטו. די, יוני. מהיום. יוני, מספיק. שעת בוקר מוקדם. אתה יודע שאני חשבתי שלא יהיו פקקים, כי אנחנו באמצע אוגוסט, אבל יש ויש. לא, בטח שיש. לא, לא, לא. נפקוקה. לא, לא, אבל תלך איתי עכשיו שנתיים אחורה, נדבר איתך לפני הקורונה. תמיד, סוף אוגוסט, שבועיים האחרונים של אוגוסט, המדינה הייתה כאילו יום כיפור. נכון. כי כולם בחול. אבל אני לא מבין את זה, כי באמת עכשיו כולם בחול. אנשים מתחילים לחזור. לא, אבל כולם בחול ועדיין יש פקקים. איך אתה מסביר? הכיצד? קודם כל אנחנו כאילו מדינה שקונה הרבה יותר מדי רכבים. נכון. יש כזה, לכל משפחה ממוצעת יש איזה 3-4 רכבים. שזה מיותר לחלוטין. בגלל שהתחבורה הציבורית היא זבל טהור. מה אתה, ואתה חושב שכשיהיה את הרכבת... רכבת הקלה בתל אביב? לא יעזור. לא יעזור בקשיט. לא, לא יעזור. בכלום. בכלום. אבל עכשיו, אפס, יו, יש, כל הזמן, יש כל הזמן עבודות בכביש. כן, זה בעיקר ממרר את חיינו. וואו. בכלל, תודה, אנחנו התרגלנו לזה שאנחנו מדינה בבנייה, כאילו, אנחנו התרגלנו לזה שאין מקום שאתה לא שומע דפיקות של בנייה. יו, אז כדי שהעובדים לא יעלבו, בוא נגיד את הדיסקליימר. יאללה. הפודקאסט הזה הוא פודקאסט סאטירי והומוריסטי, בו אנו נותנים ביטוי סאטירי מתוך הומור בלבד לאירועים שונים כדי לבדר בלבד. אין לנו שום כוונה להזיק, שום כוונה לפגוע, אלא רק להציג את המציאות ואת המחשבות והדעות שלנו עליה מתוך הומור וסאטירה, ואנחנו מתלצלים מראש עם מאזין או מאזינה מרגישים שהם נפגעו בדרך כלשהי מדברנו. תודה רבה ושבת שלום. והרי מבזק. אתה ראית מה קרה עם סלפוסט? וואו, איך אתה מסביר? כל ממלכת החיות. אבל איך זה קורה? זה גלגל הפגרים! נכון, כאילו כל פגר אפשרי נמצא בתוך סלפוס. אבל איך, אני באמת לא יודעת איך זה קורה, זה כאילו פשוט נחש נכנס ל... לדעתי היה שם סיפור, לדעתי היה שם מתווה. זה קודם כל נכנס עכבר. אוקיי. והוא התרוצץ בסלפוס, ואז ראה אותו הנחש. אוקיי. אבל הוא לא הספיק להיכנס לשקית הזאת. אז הוא נכנס לסקית אחרת. ואז באה הציפור לאכול את הנחש. הציפור באה לאכול את הנחש. וואו. אבל אז ברגע האחרון, היא זרקה את השבלול שהיה לה בפה, שנפל לסקית אחרת. אבל תמיד כמה זה נורא, שפשוט, הרי איך זה קרה כנראה? פשוט נחש תמים, נכנס בטעות כנראה לתוך מה שזה לא היה, ופשוט הוא נחתך, כאילו ביוטינה. אבל אתה יודע מה זה מראה לנו קצת? אבל השאלה היא לכמה סקיות הוא נחתך. וואו. הנחש. זה כמו שאומרים, כאילו, הדבר הכי מפחיד מלראות תולעת בתוך תפוח, זה לראות חצי תולעת בתוך תפוח. אוי ואבוי. כן, אני אגיד לך משהו. הדבר שפתאום זה גרם לי לחשוב עליו, זה כמה שאנחנו התרחקנו מהטבע. וזה רק הזכיר לנו, שבסוף אנחנו... בטבע, מה זאת אומרת? סופרים, זה נהיה כזה משהו של שיפמנט, כזה משלוח, שמים לך אריזת מוצר יפה, סנפוסט, מן הטבע, נותנים לך שועית קפואה כזאת, הכל נורא מרוחק ממך, כאדם. אבל פתאום אתה מקבל את הראש נחש בתוך סנפוסט, ואתה קולט שאנחנו בעלי חיים, והם בעלי חיים, ואנחנו עדיין נמצאים בטבע. אבל אני רוצה לדבר איתך על אספקט אחר, אתה בתור איש שמגיע מעולם הפרסום והשיווק, ואתה מבין איך דברים עובדים, מה אתה, איך, הם יצאו מזה? סנפוסט, תצא מהמשבר? יצאו מזה, אתה מתכוון לפשטו רגל. לא, האם ימשיכו אנשים לקנות סנפוסט? זה שאלה אחת. קודם כל, הם עשו ריקול, לא כי הם רצו לעשות ריקול. כי חייבו אותם. כי חייבו אותם משרד הבריאות לעשות ריקול. כן, זה כבר חמור. מה פתאום, לא צריך ריקול. מה קרה ריקול? אז מה, אז קצת אך בראש. מה קרה? אף פעם לא ראית אך בראש. אבל הם יצאו מזה? ברור, כי לציבור יש זיכרון ממש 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 קצר, מספיק איזה משבר כזה בין אל תבורי נוסף ונגמר הסיפור, אתה יודע. זה נורא. כן, מספיק שפרסמו עוד הקלטה של בין אל, ואין יותר בעיה עם סנפרוסט. זה נורא הקלטות האלה, זה קרה ביום שאתה... מה אתה חושב על זה? אתה, איזה טים אתה? אני בטים שאני, כאילו, מזועזע מההקלטות. אתה מתחמק. לא, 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 מזועזע... אתה פוליטיקאי לי עכשיו. לא, לא, מזועזע מההקלטות. אני, אבל כן נמצא פה גם בשני המחנות, כי יש את המחנה הזה שאומר, הוא היה בשעת כעסו, אנחנו גם לא יודעים את הצד השני, לא יודעים מה היא עשתה, לא. צד שני, גם כשאתה הכי כועס בעולם, הוא אמר, כשאתה אומר, שאתה מאחל שהכסף ילך לתרופות לבן שלך, זה...
כן, שמה, שמה אתה איבדת. שם הוא איבד אותי לגמרי. ויצאו אליו קבוצה של אבות, ראית את זה? ראיתי. שצעקו לו מלמטה. לא, תשמע, זה מצב שהוא לא פשוט, גירושין. אני לא מאחל את זה לא לעצמי ולא לאף אחד בעולם, גירושין מכוערים. כן. כי זה לפעמים גולש למקומות. מאוד פומביים. אבל עזוב אותו, אני מדבר איתך בכללי על האבות שבאו. יש המון מקרים של אבות שאנשים, בואו, הם נצלות את זה. נכון. מנצלות גם את המצב, מנצלות את זה שהחוק עומד לטובתן. זה לפעמים מאוד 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 קשה. זה מה שנקרא, צריך לדעת ממי להתגרש. הם בכלל בצרות הצמד הזה, אה? כן, כן. אתה חושב שזה יפגע בהם בלונגרן? אני חושב שזה... אני ראיתי שרן סוויסה כתב שכן. כן, אני אגיד לך מה. תשמע, הוא עם הסיפור הזה של הפקידה, הוא עם הסיפור הזה של הילד. יש פה כאילו... אתה יודע, אמר את זה פעם... קודם כל, צריכים לבדוק מזוזות. Biggie Smalls, more money, more problems. אתה יודע, יש לו... בסוף, לא יעזור. גם איזה... הרבה נכסים, הרבה דאגה. גם איזה טעות לבוא ולומר בהקלטה, יש לי מלא מזומנים, אני אשון בזה. אחי, מס הכנסה מאזינים. יש לי מלא כסף שחור, מתחת למזרנים. כן. הבאתי, זה בשורה לא חוקית! יואו, נכון, איזה מצחיק כמו מפיל את כולם? הוא בגד! החבר שלי בגד! שאיתי בצמד! אתה יודע כזה? יואו, אני יודע מי רצח את רבין, וזה לא יגאל עמיר! אבל מה אתה אומר, בלון גרן, כמה זמן אתה נותן להם? אני חושב ש... גם פורסם, אגב, פורסם שהם היו, הופיעו באיזשהו מקום, נראה לי באלת. והם רבו. הופיעו שני שירים, ורבו, ירדו, לא דיברו כל הרבה. ג'ודי, ג'ודי, אמרתי לך די! אמרתי לך די! יואו, אחי, קל. אחי, הם צריכים לבדוק מזוזות, ויפה שעה אחת קודם. לא, אחי, קודם כל, אם הם צריכים לבדוק מזוזות, אז מה אני צריך לבדוק, אחי? בוא, האנשים האלה קיבלו ברכות על ימין ועל שמאל. סבבה? יש להם אחלה רן. החבר'ה האלה מולטי מיליונרים מהקריירה המשותפת. אז מה, הכסף מעבר עיני צדיקים? בסוף לא יעזור, זה אפילו לא עניין רק של כסף, זה גם עניין של כוח. וברגע שיש לך הרבה כוח והרבה כסף, יש סביבך הרבה, מה שנקרא, יועצים שהם לא חברים שלך, ופתאום אתה מוצא את עצמך בסביבה קצת יותר רעילה, ופתאום אולי אתה גם מרגיש עם עצמך שאתה קצת שווה הרבה יותר מאחרים, ופתאום אלף ואחד דברים, אני לא יודע מה עובר עליהם, אבל אני יכול להגיד ככה, יש משהו בלהיות אדם פרטי ובפשטות שהוא נורא עוזר לנפש. יו. וברגע שאתה כל כולך, כל הזמן, הדבר הזה והספוטלייט עליך, זה גומר אותך. זה מפחיד. זה מתיש. זה מפחיד. כן, ואתה צריך אופי חזק כדי להיות בסנטר. תפו תפו, לא מתלונן לרגע, כן, אבל אני יוצא עכשיו מתקופה עמוסה שנה שלמה של תפו תפו, פרויקט אחרי פרויקט אחרי פרויקט. ואני באיזשהו מקום גם משווע לחופש. אתה מרגיש שאתה גם משתנה? אבל תוך כדי... באופי? כן. לא, לא מרגיש שאני משתנה, אני מרגיש שאני אותו אורל, אני כן הרבה פחות פנוי וזמין, ואני מאוד מאוד עמוס ועסוק, ואתה יודע, כפועל יוצא מזה, אני מותש, אני מאוד משווע לחופש, אנחנו סגרנו עם סיוון, אני טס בעזרת השם למונטנגרו, ואז בסוף החודש הבא, בסוף ספטמבר לעיר החדובה שבעזרת השם, למרות שאני בחרדות שיא. למה? כל הזמן יש דיבורים, יש דיבורים על מלחמה עם חיזבאללה. נו. וזה מפחיד אותי. אבל אם... אתה תהיה במונטנגרו. לא, אני אהיה במלדיבים בעזרת השם. אוקיי. אבל אם אני שם, נו. קודם כל, אני לא יכול לעלות סטוריז, כי מה, אנחנו עכשיו במלחמה ואתה נהנה? תשמע, זה הדבר הכי מצחיק שמעתי. זה נורא, אבל ככה אני מרגיש. שתיים, יקראו לי למילואים, ואין לי לב להיות במלדיבים כשאני צריך לבוא ולעזור. זה סיבה סבבה, הסיבה הראשונה לא ראית. אבל היא נוראית, אבל היא אמיתית. אני אמיתית. אני לא יכול לעלות סטורי קינה. נכון. מה זה? מלחמה, באמת. אני אהיה מסובך יותר מבנאל. אתה מבין? אני רואה את כולם כזה thousands of rockets hitting Israel ואתה כזה oh my god עם העץ קוקוס שלי סיבני לא אבל תקשיב אני מפחד מזה ברמות יוסי יהושע כתב זה הוא גם שולח לי הודעות כל יום את הכתבות שלו שהוא מכניס אותי ליותר חרדות יוסי לו יוסי תרגיע אותי למה אתה שולח לי את הדברים האלה והוא שולח לי תסתכל את ההודעות מה הוא שולח לך? הוא שולח לי נסראללה מאיים ישראל מתכוננת שולח לי כתבות שלו הוא שולח לי אלוף פיקוד הצפון, אמיר ברם, אמור להתחלף ב-11 בספטמבר. אם ההחלפה שלו תידחה, תדעו שהסיכוי לסבב לחימה מול חיזבאללה ממש גבוה. אלה, אבל אתה יודע, יש לזה... בישראל, יש אנשים שזה הקיק שלהם. רודפי המלחמות.
זאת אומרת, הוא כתב אתה רואה... צבאי, אתה יודע. לא, בסדר, הוא כתב צבאי, אבל אני אומר, יש לי חבר נניח טוב, כן. שלא נעים להגיד, הוא חולה מלחמות. אוקיי. הוא מת על זה. יו. כי זה כאילו הוא קיבל עונה של משחקי הכס מתנה. כי הרי כולנו יודעים מה קורה בזמן מלחמה. בזמן מלחמה, יש פתאום חמל. ברור, זה עסק רציני וזה בפה שם. לא, מה שעכשיו היה מול הג'יהאד, זה כלום, זה כלום, ברור. אני יודע מה קורה שם בחיזבאללה. ברור. על האיסטר ולהקטור. אף אחד לא מזלזל, ההפך, כולם יודעים. אבל אני אומר שזה פטיש של הרבה מאוד ישראלים, שתדע לך, לשבת ולראות את הימים כלילות, את ה... אז בעצם מה שאנחנו יכולים להגיד נורא. עכשיו, אתה יודע, האולפניאדה הזאת. ואתה יודע אגב על מה נסראללה מאיים, למה הוא מאיים? בעצם הם גם... מה, יש לנו, לגז? יש לנו אסדת גז כן, כן, בצפון, וגם הלבנונים רוצים לעשות אסדת גז. עכשיו, אם אנחנו נגיע להסכם עם ממשלת לבנון, אז אנחנו, כאילו זה מזיין את כל התיאוריה של נסראללה, שאסור לדבר עם הישראלים, אסור לעשות איתם הסכמים, אז הוא מבחינתו, קוסמה, אני מאבד פה הכל, אני פותח מלחמה. כן. והוא מפגר, הוא יפתח מלחמה. כן, הוא יפתח. אז אני אין לי כוחות, יוני. אני אין לי, אני בחרדות. מה עצינו? עצינו שקט. אגב, אתה רוצה לדבר על שקט? אני חייב לספר לך סיפור. הייתי לפני כמה ימים במסאז' לכבוד עם הולדת לאשתי. אז זהו, אני אשמע פה הכי נהנתן. יוני! באמת אני אומר לך שלא. מסעדת שף הייתה לי אמא שלך. רגע, רגע. היית במלון עם אשתך, מלון כאילו של דלקס. אז אני רוצה לספר לך מה היה לי, אבל לא משנה. מה הולך שם? לכבוד עם הולדת של אשתי. אני, אתה יודע, אמרתי יאללה, אני מפנק אותה. איזה נסיך אתה. אני אקח אותה לאיזשהו מלון. אתה מרגש אותי. ואז הלכנו למלון, ועשינו מסאז'. אוקיי. עכשיו זה היה מסאז' נהדר באמת, אבל זה היה לי סיוט. למה? שמישהו אחר נוגע בך? לא, זה היה בסדר. אוקיי. היה לי סיוט נוראי. כי היה לי פוק צב. אתה יודע מה זה פוק צב? זה כמו קאקי צב, שיש לך ראש קאקי כזה שבא לצאת, אז היה לי פוק שמשווע לצאת. הוא כאילו אמר לי, אני מת לצאת עכשיו. ולא היה לך נעים. ואני עכשיו, היא רק אומרת לך, תרגע, תרגע. ואז היא אומרת, ואז היא מתקרבת אליי לאוזן והיא אומרת לי, זה הזמן לשחרר. ואני כזה, את לא יודעת מה את אומרת פה. ופשוט כל המסאז' אני רק אומר, בבקשה אל תפליץ. עכשיו, כולנו יודעים בלב, כולנו יודעים בלב, אם יש לנו פלוץ מסריח, או פלוץ כזה שהוא פלוץ רעשי יותר, ואני ידעתי שהכלתי ריח בתוך הפלוץ. זאת אומרת, אני ידעתי שבאותו רגע שאני אבחר לשחרר את הפלוץ הזה, היא תדע שאני הפלצתי, וזה יהיה מסריח וזה יגיע לנחיריים שלו. אז במשך מסע שלם, אני עשיתי מאמצים מילאים, וכל הזמן חשבתי, אל תפליץ, אל תפליץ, אל תפליץ, אל תפליץ. זה מה שעשיתי, כל המסע. זה היה לי סיוט. איזה סיוט. אגב, בכלל, אני הבנתי... היית משחרר, היית משחרר. לא, מה, לא נעים. אני בכלל הבנתי שיש מקצועי הפלצה. מה למשל? כאילו נניח, מסאז' זה מקצוע שמפליצים עליך מלא. מסאז'יסט. אתה מפליצים עליך מלא. אנשים נרדמים, מפליצים אותו. אתה יודע, כאלה. תקופת רוקדים כוכבים, הייתי עושה כל שבוע מסאז', הייתי מה זה נרדם. וכשאתה משוחרר, אתה מפליץ. או למשל, כאילו נניח חדר כושר, אז עושים לך אימונים, אתה מפליץ. אתה יודע, שעושים לך את המתיחות רגליים, אנשים מפליצים עליך. זה מקצועות שאנשים לא חושבים כמה מפליצים עליהם. וואי, זה סיכון, עבודה בסיכון. זה עבודה בסיכון. בוא נדבר על זה רגע שאתה עדיין לא באת לראות את החבדניקים, לראות אותי. קודם כל, יש לי כבר כרטיסים. למתי? רק אציין. למתי? אמצע ספטמבר. שאני מקווה שלא תיפתח מלחמה עד אז. וואי, תשמע, אם זה קורה. אתה מבין? גם לא סטורי, גם לא להופיע, זה נורא. אני אבוא, אבל, אני אעשה סבב בצפון. אני אלך בעצם למילואים, אני אלך לשרת את המדינה. נכון. אני אלך למילואים ודאי. תקשיב, עכשיו, אתה לא באת, ותקשיב, זה חוויה אחרת. האמת שראיתי כאילו כמה שאנשים מפרגנים לזה, ואומרים זה ברודווי בישראל, זה ברודווי בישראל, אם יש משהו שחוזרים עליו, זה זה. זה ברודווי בישראל, ותשמע, אני חייב לשתף אותך בחוויה שהייתה לי, היה לי בלקאוט על הבמה. כן? מה זה בלקאוט? תקשיב, אני עומד שם, אני נכנס, יש לי סצנה שנכנס בתור משה רבנו. עכשיו, היה איזה משהו שכנראה כאילו צד את עיני וקטע לי את חוט המחשבה, ואני עומד שם על הבמה ואני כאילו בראש לי, אין לי מושג מה אומרים, אני לא יודע מה המשפט הבא, מי אני, אלף איש בקה, מי אני, קוראים לי אורל צב, מי אני, אני משה רבנו, הייתי בבלקאוט מטורף, למזלי,
הפרטנר שהיה איתי, רפאל אבס, היה מדהים, ופשוט רצתי לדבר הבא שאני יודע, שזה כאילו סוף הסצנה, פשוט קיצרנו את הסצנה ומלא, הקהל לא הרגיש בכלום, כי זה לא שאמרתי שם על הבמה ולא אמרתי, פשוט יצאנו מזה יפה באלגנטיות, אבל התבאסתי על עצמי ברמה שאתה לא מבין בכלל, כאילו גם ביטרנו שם על מלא פאנצ'ים מצחיקים שהיו, והתבאסתי על עצמי, והצגה אחרת גם קרה לי, אתה לא מבין כאילו איזה מתיש זה, הצגה אחרת קרה לי, שיש איזה סצנה ואני נכנס באמצע הסצנה, שני האנשים מדברים ואני נכנס באמצע הסצנה, פשוט עמדתי ליד הבמה, פשוט עמדתי ככה, ובהיתי בסצנה, ואני מסתכל, אני מסתכל, אתה אומר, בואי, סצנה יפה, זה עורל תכף משם. סצנה יפה, איזה יופי של דבר. ואז יש איזה סצנה, איזה קטע בו הזה, שאומר, זה, והגילים שחורים. כאילו, אני אומר, ואין להם מושג מה להגיד, אני לא נכנס. לא נכנסתי. אני לא נכנסתי, אני בוהה, אני חולם, אני חלמתי. ואני מסתכל, וואי, זה יופי. ככה נסתכל, ואני חושב על המשפט שאני רוצה להוסיף, רציתי להכניס שם איזשהו פאנץ' ואני שעה מתעכב עליו, ואומרים, הגילים שחורים, מה? איזה הגילים? והם שעה מסכנים, מתבחבשים, אלעד אטרקצ'יב ואופרי ביטרמן. ואז אני אומר, אני צריך להיכנס, זה עכשיו אני צריך להיכנס, כן? אני? אז אני אכנס. ואני נכנס, הם כבר באו להמשיך את הסצנה, אני נכנסתי, ואז... הגילים שחורים! שולו שמיים! ואני נכנסתי, ותקשיב, זה היה כאילו, אחרי זה צחקנו על זה מלא, וזה, היה לי עוד משהו ששכחתי, אני עושה לך פה את כל, אני עושה לך סריה של כל הדברים שקראו לי. היה איזה קטע שאני אמור להיכנס, ובתחילת ההצגה אני שם לעצמי איזשהו ספר בכיס, ובסצנה השנייה אחרי הפתיחה, אני מביא אותה לאופרי ביטרמן. ואז היה לנו הצגה אחרי הצגה, אז לפני ההצגה השנייה, הראש שלך טרוט וזה, שכחתי ללכת ולקחת ולשים את הספר בכיס שלי. עליתי לסצנה, היא בלי הספר. רק כשאני עולה לבמה, אני אומר, שיט, אין לי את הספר לסצנה הבאה, מה אני עושה? קח את הספר הדמיוני. שנייה, לא. ואז אני בא, התחלנו את הסצנה השנייה, אני בא לאופרי, אני עושה לו, כאילו, יש לנו בלק, הם מדברים, ואז יש לנו אור. אז כשיש לנו את הבלק, משתיקים אתכם? כן, אבל אני עושה לו, תן לי את הספר. כאילו, אבל אני לוקח לו את הספר, תקשיב, תקח את הדפים, אתה כאילו בספר, ואתה לא משחרר לי, אוקיי? הוא חשב, בדיעבד, הוא סיפר לי, אבל הייתי בטוח שאתה מסתלבט איתי, כי מי שאתה עושה איתי צחוקים, הוא לא נותן לי את הספר, הוא לא, אין לי, מבלי, כדי להופיק כמה שפחות סאון, אין לי, עד שהוא הבין, הביא לי את הספר. תשמע, זה היה מצחיק, אבל כאילו, זה כל מיני דברים קטנים שהקהל בחיים לא יודע, אבל אתה יודע כמה צחוקים יש לנו מאחורי הקלעים. לא, זה כיף. יש לנו מלא צחוקים, וכאילו, כל מיני שטויות קורות לי על הבמה וזה, אבל באופן כללי אני נהנה ברמות. כן, אתה יודע מי עוד נהנת ברמות? מי? ראש ממשלת פינלנד. או, היא אוהבת לחגוג, ראינו, סנה. עכשיו, מה שאתה לא יודע. נו. זה שאני הבאתי אותה לפה לרעיון בלעדי. מה אתה סך? כן. מה אתה סך? היי, כל הדרך מפינלנד? אוקיי, שלום, שלום לך, סנה. הלו, איפה אתה? אתה פה? פה. שלום לראש ממשלת פינלנד, סנה מרין, כבוד גדול לארח אותך אצלנו בתוכנית. כבוד גדול שלי לתארח, אתם תוכנית מאוד גדול בפינלנד. לא, מילך, באמת? שומעים אותנו בפינלנד? לא. אני לעשות בדיחה. אוקיי, יפה, אהבתי. סנה, את עלית לכותרות לאחרונה, כי בעצם חגגת טיפה יותר מדי, מה שנקרא. אני קודם כל אבי בכותרות, פשוט בפינלנד, אז אף אחד לא יודע. מאז נילס אולגרסון לא היה כזה להיט פיני. נילס אולגרסון זה שלכם? לא. אבל אני יכול להגיד מה שבא לי, כי אתם לא יודעים עלינו כלום. אבל מה, זה כן מפינלנד, נילס אולגרסון, לא? זה לא, זה שוודן. אוקיי, לא ידעתי שזה שוודן, אוקיי. אנחנו יודעים קצת דברים על פינלנד, בכל זאת. כן? איזה שפה אנחנו מדברים בפינלנד? פינית. לא נכון. אז איזה שפה אתם מדברים? פינית, אבל אתה לא באמת היית סגור על זה, אז אני הראתי אותך. בקיצור, אצלנו אומרים, סלי לפלנד, למה אתה לא איתנו? אוקיי, יפה. סנה, אז למה בעצם מבקרים אותך? מה כל הביקורת? רגע, אבא, נפתח לי! מה? נפתח לי הטריפ, אני רואה אבזים! תגדי, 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 תגדי. על הניל סולגרסון!
סנה, סנה, את איתנו? בדוק אח שלי, אני לארגן אותך משהו טוב טוב, אסד, טיפול, טריפים, מה את אוהבת? רגע, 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 סנה, סנה, הלו, את ראש הממשלה, אתה פה? פה, פה, סנה, את ראש הממשלה הכי צעירה שהייתה לדעתי אפילו בעולם, זה לא מרגיש שיש לך אחריות? וואו, וואו, מי הביא את הדאונר הזה לפרטיזון? אתה מוריד נשמו שאני ראש ממשלה בת, אבל לא כמו אצלכם גולדן מאיר, שכל היום צריכה רק לאפות ולבשל בבית בלי טיפוח, בלי קרמים. הקרם היחיד שהיא שמה זה קרם שנית בתנור. רגע, רגע, אז את אומרת ש... רגע, שנייה, סנה, שנייה. יאו? את אומרת שהעולם בעצם לא מספיק בשל ראש ממשלה צעירה ומתקדמת? זה מה שאת אומרת פה? מה? מי זה? ששש, אורל, תהיה בשקט. דולפין ורון מדבר אליי! הוא אמר לי הרגע שאתה חופר נשמו! טוב, סנה, זה לא רציני, אני... אנחנו רוצים לדבר איתך באמת על המקרה, ואת קצת בטריפ אחר. אז בוא נדבר! אוקיי. במקום להתעסק בלמה להזזל בווידאו אני מתחרמנת עם גבר שהוא לא בעלי, כולם מדברים על כמה רקדתי, שתיתי, או עשיתי סמים, אז אני פה כדי להרגיע. אם ליאיר לפיד מותר להכניס ראש לתוך ציצקלח של עינת שרוף במועדון קריוקן, אז גם לי מותר לעשות בונגה בונגה. את מדברת על התמונה המפורסמת שלי כשהוא... הרגע אמרתי זה, וואו, איזה מוריד אווירה. אוקיי. בכל מקרה, אני כאן להרגיע. אצלנו קורונה בשיא היה בשליטה. חינוך בין הכי טובים בעולם. האמת שכן. כלכלה יציבה ובחרו בבת 30 וקצת להיות ראש ממשלה. במקומכם בין המערכת בחירות חמישית לשישית, הייתי עושה קצת חשבון נפש, אולי עדיף גזורה בת 30 וקצת מאשר עוד גנרלן, או גבר עם איגו. האמת, פתחנו פה את הראש, אין ספק שיש לנו מה ללמוד מכם, אולי יוני חרלאפ יהפוך להיות ראש ממשלה בגיל 30. נכון, לא סתם קראו לי סנה. אוקיי. זה כי הפינים המציאו את הסאונה, אנחנו צ'יל אח שלי. אוקיי, בטח עכשיו תגידי לי שלא באמת אתם המצאתם. בדוק איך ימצאנו, יאללה, זזתי לאפטר, אבא, החתול והסנה, תבוא אחי, ים פיניות, מוזיקה טובה, די ג'י יואני, הוא מנגן. אני אמטר נראה לי. חבל הרגע, המציאתי הכל! יואני הוא בכלל סופר מפורסם אצלנו, אתם פשוט לא יודעים עלינו כלום! אוקיי, נראה לי שהבנו את הפואנטה, סנה, תודה רבה לך! אין כמוך! נילס! לא, סנה! וואי, סנה! תקשיב, אין על סנה. זה הזכיר לי מאוד נשכחות, אתה זוכר את ניל סולגרסון ומה זה אמר? אתה גדלת על זה? עוד סדרה דיכאונית. מה, אנחנו כאילו כל שבוע מוצאים את עצמנו. מדברים על הסדרות שגדלנו, אנחנו פה בעצם, זה טיפול פסיכולוגי. טיפול פסיכולוגי. ואנחנו מוצאים את כל השדים. סדרה קודרת על ילד שנהיה קטן. בכל סדרה שגדלנו עליה, היה את התקן לדביל התורן בדיבוב, נכון? נגיד בפינוק היה את השימשון, שימשון. אז פה בנילס היה את האבז מולי, שהיה דביל גמור. אולי, נילס, עליה על גבי, עלינו לנסוע ללפלנד, נילס, קדימה! נשמע כמו דביל, אמיתי. לילס, כאילו ראיתי אותו, ואני לא אשקר, הוא היה נראה לי כמו ילד כזה, שמלשין על יהודים בשואה. נכון, כזה, הנה יודן, יודן! זה מה שהרגשת? הוא היה ילד חרה. הרגשתי שהוא ילד חרה שמלשין על יהודים, שהתחבו באסם. הוא היה ילד חרה, זה היה הקצרה שלו. אבל כאילו, כן, לפחות היה שם מוסר השכל, אתה יודע, של כזה. אל תהיה ילד רע. כאילו מה נילס עשה? נילס הרביץ לחיות. נכון. ואז כאילו, הוא בעצם למד על זה. וואי, אני מצאתי את הפרזנטור הבא של סן פרוסט. מי? נילס. סולגרסון. תכלס. ורואים אותו קורא הראשים של נחשים וזה, זורק אותם לתוך סנפרוסט, ואז נילס טיפשון, אל תקרות ראש של נחש. בוא תהפוך להיות קטן. בסקיות של סנפרוסט הבאות, קבלו את נילס סולגרסון הזה עצוח. אגב, חיות. נו. מה הלוז עם השור שם בלונד? בכללי, זה מרגיש שהטבע מתעורר לנו. נכון, אנחנו כאילו... אני... נהיינו ממלכת החיות. אני אגיד לך משהו, אבל כאב לי לראות את זה. נשבע לך. אני ראיתי בדיחה מצוינת, לא זוכר מי כתב אותה, אבל שהוא נכנס לבנק כי הוא תורו מפוצץ בדינרו. אני תורו מפוצץ בדינרו, לא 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 לא, סבתא צ'פילטו, בוא תראה מי שולט פה. כן, כן, זה אחלה שיר, האמת שיכול להיות שהוא היה מפוצץ בדינרו. אני קצת נגנב על זה ש... אני לא, אבל איך הגיע... לא, לא, מה, איך, למה, איך הגיע שור לבנק? זה, אתה מבין? זה השורה שאף אחד לא ציין באף מקום. איך, למה יש שור, למה? למה יש שור בבנק? בלוד.
לא ברור. כאילו, מישהו מסתובב... למרות שאני יודע שיש תרבות כזאת של חמורים בכל מיני... אבל חמורים, הנה, אמרת את זה. חמור, מבין. סוס, מבין. שור. מישהו פעם רחב על שור? אף אחד. לא, זה לא קורה. אז איך הגיע שור לבנק? בלוד. אבל אני אוהב משהו בשור, שהוא חיה. It doesn't take shit from no one, כזה. אתה מבין? כן. הוא אומר, גם ככה אני חי. חיים. פחרה. לפחות אני אבעוט בדרך, אתה מבין? כן. זה כאילו, זה החיה. אני אוהב אותה. אני רוצה להיות שור שאני אהיה גדול. כן? כן. אני רוצה להיות... אני רוצה להיות תור מפוצץ בדינרו. מה שור יכול לעשות עם כסף? זה לא עוזר לך כלום. הנה, ראינו השבוע. ראינו השבוע. ראינו השבוע. תקשיב, איך עבר עליך השבוע באופן כללי? תשמע, היה לי כיף. באמת היה לי כיף, הייתי עם המשפחה, אמנם קשה לי קצת, כי עכשיו יש חופשה, אין לה מסגרות, אין שום מסגרת. זה מקשה על המצב. זה מקשה, זה גם גורם פתאום לכל מיני צימודים, שאין לך ברירה אלא לעשות, זאת אומרת, כאילו ברגע שאתה נהיה אבא, אתה מחויב להכיר עוד הורים, כדי שתוכל כזה לשדך את הילדה לילדה אחרת, כזה, הנה קחי, תשחקי איתה, אתה מבין? ואז אתה מוצא את עצמך, נפגש עם אנשים שאתה לא אוהב. הם כזה, שלום, מה שלומך? עכשיו אתה בתור אבק, אתה בחיים לא היית יושב איתם לחצי שיחה אפילו. אבל אתה מחויב בגלל שיש להם ילדים. אבל פתאום אתה כאילו נהיה את הסקאוטר של ילדים. זה נשמע פדופילי, אבל לא, זה כאילו אתה עובר ואתה כזה, כן, זאת נראה לי ילדה שתשחק טוב עם הבת שלי. מצחיק. כן, זה נראה לי ילד שיעשה שמח לבת שלי, יוצאים ממנה אנרגיה. ולפי זה אתה בוחר את ההורים. אתה שי אביטל של סוכן ילדים. סוכן ילדים. לפי זה אתה מחפש, לפי איך היא תשחק עם הבת שלך, ולפי זה אתה מוכן להתפשר עם ההורים. מצחיק. אתה מבין? אתה הולך למקומות מאוד דרכים. אבל אולי תמצא מציאה פעם אחת, ופתאום זה יהיה החברים של החיים שלך, ותיסו למלא חופשות בחול. יש לנו כזה, כמה חברים. זה לא אותו דבר, אחי, לא יעזור. זה הפריבילגיה שיש לרווקים, שהם נהנים מהחברים שלהם. וואו, איזה משפט. בתור נשואים, אתה לא נהנה יותר. איזה משפט. זה נטו תפעולי. מדהים. הנה, תשחקו ביניכם, אוי, איזה יופי. כמה את רוכבת על אופניים. אני השבוע, בעקבות מותו של צבי קפיק, נחשפתי, כי באמת אף פעם לא ראיתי את זה, לסדרה המאסטרו. וואו. בכלל, לכל מיני דברים מפעם נחשפתי. קודם כל, אני רוצה שעכשיו תעצור הכל ותמליץ על הסדרה. לא, לא, שנייה, אני חייב להגיד לך, עם הצחיקה ברמות, המאסטרו, אם אתם רוצים לראות, לא מומן, כן, אבל ממליץ לראות את זה, יש את האפליקציה החדשה של 12, 12 פלוס, אז יש שם באמת מלא דברים מפעם. סדרה שהקדימה את זמנה. הקדימה את זמנה, הוא לא אהב אותה, ובצדק, אני יכול להבין למה הוא לא אהב אותה, כי היא מוציאה אותו הכי כאילו דיבה, וכאילו, כנראה משהו לא היה, או שהוא כן היה, והוא סתם התכחש לזה, אבל... קודם כל זה מצחיק, הוא כל שנייה קורא לי לזאת שהייתה, לא יודע אם נשאיר לך. שירה. שירה, שירה, תביא לי אוכל. שירה, תנקי את החלון בצד של שירה. כל שנייה זה שירה. ממש שכבר התחלתי לקרוא לסיוון, שירה, שירה, בואי רגע. והיא יוצאת... נכון גם שירה נראית כמו צביקה פיק? היא נראית קצת, לא. כאילו יש... היא נראית כמו דג. לא, אבל יש להם אנרגיה צביקה פיקית כזאת. כן, כן. הלו. עייפות, איפה אתה פה? שירה, פה, פה, פה. קיצור, אבל זה חשף אותי גם לדברים לא טובים שהיו באותה תקופה. אנחנו מדברים על 2004. כמו מה? יש שם פרק שזעזע אותי, ראיתי אותו אתמול, פרק שבו הוא בוחר את הבחורה, את הזמרות ליווי שיהיו איתו בקדם אירוויזיון. בקטע של יופי. בקטע של רזון, שמישהי רזה, תקשיב, מישהי רזה, ויש שם סצנה שרואים גם את צביקה פיק וגם את אמיר פי גוטמן, ששניהם לא איתנו. כן. אבל אתה רואה קטע שאומר, אבל אני לא בטוח לגביה, נראה לי, היא צריכה לי על זו צעד. אז בסדר, היא יכולה לעמוד מאחורי הפסנתר, היית לעמוד מלפני הפסנתר. ואז הוא אומר, אתה חייב לדבר איתה, תדבר איתה. ואז רואים את אמיר פי גוטמן, לוקח לשיחה הצידה מישהי שנראית בסדר גמור, היא לא שמנה, כאילו אתה מסתכל, היא לא שמנה בכלל. אומר לה, יש לך עכשיו חודשיים, להוריד לפחות 6-7 קילו. מטורף. וזה כל כך לא היה עובר היום. כן. כמו שאתה רואה, צביקה פיק אומר לעדי כהן, הם קליטו את השיר לפעמים, חלומות, מתגשמים, אומר לה, תוציא את הציצי החוצה קצת. מטורף. וזה לא היה עובר היום בשום צורה, וכאילו אני מסתכל על זה ואני אומר קצת, תודה שאנחנו לא חיים היום,
במצב שזה לגיטימי וסבבה להיות משודר ולהגיד. אבל זה רק מראה לך כמה שהרבה פעמים אנחנו כאילו רצים עם החיים ואנחנו לא שמים לב שהזמן עובר, אבל כן התהליכים הם מתרחשים, ופתאום דווקא כשאתה רואה מוצרים מהעבר, אתה פתאום רואה כמה התקדמנו. נכון. כי אתה לא מבין את זה תוך כדי. נכון. אני אפילו זוכר שהיה בפריים טיים של הפריים טיים, הראשון בבידור גם לא איתנו, שהם הביא בחורה בשם חלי. נכון, וזה רק לכדורי... שהייתה בחורה גדולה שמנה. אתה יכול להגיד שמנה. לא, לא, אני אומר גדולה שמנה. אוקיי. והוא פשוט שם אותה באיזה בגדים מגוחכים, וזרקו לה כדורי שוקולד לתוך הפה. למה? כי שמנה אוהבת כדורי שוקולד. זה זה. אתה מבין? זה פשוט מה שהיה. ואנשים, אתה רואה אנשים בקהל, שוקולד, שמנה! כן, כן, כן. זה פשוט כאילו, זה היה הומור. והתקדמנו, והתקדמנו. נכון, וטוב שכך. תודה לאל, התקדמנו, אבל זה באמת כאילו, אתה גם בבית התקדמנו, התקדמנו בזה שאני צופה בקריאות ישרון, שגם שודר ב-2003. אתה אומר לך, מה אנשים לבשו פעם? למה הם עשו שטאפ עם יונדאי גץ, שזה נראית מכונית, באמת, זה נראית מכונית מפגרת. כן. וכאילו בצבעים, הם כולם הגיעו, ואנשים שם בני 27, נראים בני 45 פלוס. זה בכלל הקטע שאני נדפק לא, למוח מיני. לא, אבל אני אומר, מה, כשאני אסתכל עכשיו, שילדים, אוקיי, עוד 30-40 שנה, יראו קטעים שלי מרוקדים כוכבים, יגידו, מה זה, הוא לא נראה בן 28, הוא נראה בן 55. אני לא חושב. למה? לא, אולי זה גם צילום. לא, לא, כי זה הקאסטינג שהם לקחו בקריאות ישרות. לא, לא. אני זוכר. אחי, אבל אפילו, איך קוראים לו? נו, רודריגו גונזלס, שהיה בן 22 באותה תקופה. רודריגו גונזלס נראה בן 35 מגיל 15, על מה אתה מדבר? אבל למה? כי זה סוג של אנשים, אתה לא מכיר את האנשים האלה. לא, אחי, אבל יש שם איזה אחד, אחי, אני אצתכל. זה לא, זה לא. אני אגיד לך משהו. זה הלבוש שלהם, שהרבה פעמים מבגר אותם, הם היו שמים כאילו דברים כאלה רציניים שלא כצורך, שאתה כזה, מה אתה עושה? למה אתה עם חליפה? לא, ומשקפיים. כן. כאילו, היו הולכים אופנת אבא, אופנת אבא עייף. השיער, לא היה מודעות פעם להשתלות בטורקיה. זהו. ואתה יודע, חלק קרחים, חלק זה, אז כאילו, היום הרבה יותר מטופחים, מבינים איך להיראות יותר צעירים. אני אומר לך, יש את הלוק הזה של הילד יותר, ויש את הלוק הזה של המבוגר, והוא ממשיך ככה לאורך דורות. נניח, הראו תמונות מהעבר של כל מיני כוכבים הוליוודים שנראים כמו אנשים מהמאה הזיבי. אתה רואה שם אנשים נראים ילדים, ילדים. זה ממש תלוי מי. וגם כשאתה מסתכל על הסצנה בפרק הראשון, קודם כל, אקי אבני מנחה את זה בקרינג'יות מוגזמת. שנית, אתה רואה את שרון מגיעה... אקי אבני הנחה את זה. אקי אבני הנחה את זה. אתה רואה את שרון, אותה שרון, שהיא הייתה עובדת באיזה משרד פרסום או איזה משהו כזה, מגיעה לתוכנית הראשונה, רושם ראשוני, לבושה, בלא להיות פחות מסמרטוטים. יולי, מה היא לבשה? כאילו, אני אומר עצמי, היה שם סטייליסט, כן. איש אופנה, שאמר, את זה תלבשי, זה רושם ראשוני מעולה. ואתה אומר, מה לזה זה? הם לבשו שם. למה? אבל אתה יודע שבכלל, כאילו, אצלנו ב-90s, הייתה אופנת הילד מפתח. אתה מכיר את אופנת הילד מפתח? אבל מה, זה היה אופנה? למי שלא מכיר, זה, אתה יודע, אני רואה בני נוער היום הולכים מאוד מודעים לדרך שבה הם מתלבשים. גם יש להם הרבה רפרנסים, נסתכל עליהם, אתה יודע, הם מסתכלים בטיקטוק, זה, הם רואים אנשים מתלבשים. אז תסביר מה זה היה הילד מפתח. אנחנו לא ראינו כלום, היינו הולכים עם סוואטשרטים, עם ריר עליהם, אתה יודע, שאתה כזה מוצץ, כאילו, שרבול, כי נפל לך שם השוקולה, אתה כזה, ונשאר לך שם כזה קטמים, שרבולים באמת, אתה יודע, סוואטשרטים, אבל שעושים לא טוב לכל סוג גוף, לא משנה איזה, עושים לא טוב, והיה מעין כזה שרשרת מגומי, שבקצה שלה יש מפתח, אופנה מאיתנו והלאה. יו, זה היה נורא. ופשוט כולם היו לבושים ככה. אבל זה גם היה... גם לכולם היה חתיכה של קוטג' מרוחה בקצה של השפה. אבל גם, אני אגיד לך מה הבעיה בילדי מפתח, שהם היו מלכודת קלה לפדופילים. פדופיליה שידע, זה ילד שהולך לחזור לבית ריק. אתה מבין? הרי ילדים ש... אני נגיד... אתה אומר זה סומן. ודאי. זה סימן, סתם. אתה חושב שאני... אבא שלי היה נגיד מחזיר אותי הביתה, לא הייתי מסתובב עם מפתח. ילד מפתח. אתה מבין? זה נורא, זה נורא. אגב, יצא לך לחשוב כאילו, איך טרנטינו יושב שבעה, איך הוא מגיב לזה? וואי, האמת שזה מעניין. לא, בכללי, לא שמענו את הילדות שלו, לא שמענו את שירה.
שהיא אגב נפרדה ממנו לפני שנה. כאילו בשיא הבלגן שלו, מפגרת, שערית, או עד הסוף. נפרדה ממי? מצביקה! שירה. שירה. אבל זה לא היה שנה שעברה. שנה שעברה. לא מאמין לך. שנה שעברה, כשהוא בשיא הבלגן שלו. הוא היה בודד, הוא היה לבד בבית, בודד. מסכן. ממש עצוב. מסכן. יש לי פינה חמה בלב אליו, כאילו. כן, למרות שכאילו כשאני רואה את המאסטרו, מוריד לך ממנו? לא שזה מוריד לי ממנו. אבל זה גם לא פייר כלפיו, כי באמת אנשים לא היו. לא שזה מוריד לי ממנו. אבל אני אומר כאילו, וואו, הוא... כאילו, היחס לו לנשים וכל מיני דברים כאלה, זה כאילו קצת אני אומר, בוא נע, זה לא היה סבבה. נכון. זה לא היה סבבה. אבל מצד שני, לשפוט בכלים שיש לנו היום, אירועי עבר, אני גם לא אוהב את זה. לא יודע. כי אני מסתכל אחורה... ואני מסתכל על הרבה דברים שנעשו, אתה יודע, אפילו... לא, כי אני רואה אנשים היום ששופטים אותם לחומרה, על, על, על אותם דברים אגב, פחות או יותר, ושופטים אותם לחומרה עד היום ולא סולחים להם. וזה מעצבן אותי. זה מעצבן אותי. נכון, אבל אתה חייב לזכור שמה שלא היו מודעים אליו, בהכרח לא היו מודעים אליו. והצפי שלך היא להתנהגות מופתית מאנשים שלא מבינים את חומרת מעשיהם. אתה מבין? אם בן אדם בא ומבין... אנשים קשה להם, ברמה האינטליגנציה הרגשית, לאנשים קשה להתחבר לרגישויות או של אחרים, או למצב שאחרים נפגעו. הוא לא חושב לעצמו, וואו, איזה כובד משקל יש למילים שלי, שאני אומר למישהי, תרזי טיפה, ואז היא חושבת לעצמה, מה לא בסדר בי, ואחרי זה היא חוזרת הביתה, ויש לה בעיות עם עצמה, והיא יכולה אפילו להידרדר למצב של בולימיה, או אנורקסיה, או יכולה לפגוע בעצמה בגלל הדברים האלה, אתה לא חושב על זה ביום יום, כי אנחנו רגילים, ביוריסטיקות חשיבה, קיצורי דרך מחשבתיים, אנחנו רגילים לחשוב בקיצור. אתה רואה שם את אמיר פגוט, הוא אומר לה, כאילו שהיא אומרת לו סבבה, אני מסכימה, הוא אומר יופי, יאללה, מהיום תוכלי רק חסות. כן, תורף. זה נורא. תורף. אבל אתה חייב להבין שזה הגיע מדוקטרינה מאוד ברורה של, אם את דוגמנית ואת עולה על במה, את חייבת להיות רזה, וזה לא הוא המציא. זה טיפחו בכל מגזין עכשיו, במשך עשרות שנים, שמישהו, איש במה, חייב להיות רזה, יפה, מטופח, אתה יודע, כזה. ודווקא כל הכוכבי רשת וכל הדברים האלה, הכניסו את העניין של, יש מקום. כך שמח שאנחנו כבר לא שם. נכון. באמת, כל כך שמח. ואתה יודע איפה אנחנו כן? נו. באחד בשבוע. חזר אלינו. אחד בשבוע, התנגעתי. כן. שלום לכם, בוקר טוב. אז נעבור לאחד בשבוע, נראה מה... נשמח. יאללה. אחד בשבוע, בחסות, ביצת ההפתעה של סנפרוסט, הכי טבע שיש. היום, יום חמישי, 24 באוגוסט, ואנחנו, אחד בשבוע. אני רם קול, ואנחנו כאן כדי להבין טוב יותר מה קורה בסביבה שלנו. סיפור אחד בשבוע, כל שבוע. מהו סקילר? ומה הופך סקילר לסקילר טוב? האם זה כי יש לו סקיל? ומה זה בכלל סקיל? אני הייתי 3 יחידות, וגם זה בקושי. כל הפאסיב פרוגרסיב, פרזנט סימפל. מה כזה סימפל בזה? כן, הסקילר שלנו, בעגה הלבנונית לסקילר, מכנה עצמו דניאל יונה, יעני יונה, פיז'ן. רונן, אני פשוט לא קראתי לך עדיין. אנחנו כל פעם נעשה את הקטע הזה, שאתה חופר ואני קוטע, פשוט תן לדבר, אוקיי? אוקיי, אז רונן מוכב, מה אתה יודע להגיד לנו על הסקילר הישראלי, דניאל יונה? ובכן, מדובר באדם לא אפוי, עם שיער ירוק, אדום, כחול, לא יודע כבר. אפילו 8200 לא מצליחים לעקוב, שבעצם מעלה סרטונים על כלום ושום דבר. ולמה בעצם הוא כל כך מעניין? תראה, יש זרמים בחברה הערבית שנקראים אל מזלזלים, שבעצם רוצים לראות בנפילתו של יונה, ויש כאלה שפשוט עוד לא התפתחו מוחית, והם מעריצים כפירים שלו. כן, מה אמרת? פשוט הייתי בטלפון, לא חשוב. בוא נשמע קטע. אני סקילר ישראלי! כן! סקילר לא אוכל צ'יפס! הוא לא! נאמבר וואן! נאמבר וואן! אפרת רחבר, שלום. שלום. מה המסר שמנסה להעביר לנו אותו דניאל יונה? תראה, מר יונה בעצם מלמד אותנו שכל הפוסל במומו פוסל. מה הכוונה? הוא הרי דמות, והוא הבין שחיים ומוות ביד הלשון. ומי שמרבה נכסים, הרבה דאגה. ואם לא די בכך, לך אל הנמלה, הצל, ראה דרכיה וחכם. מה כל זה קשור לדניאל? זה לא, אבל זה מראה שאני יודעת לדקלם פתגמים ואני חכמה.
מעניין. מדוע דניאל יונה נכנס לחיינו? מה זה אומר עלינו? או על תעשיות היונים? האם סקילר זה לא פשוט רליקס, הפוך? ומה זה רליקס? זה גם מילה באנגלית שאני לא מכיר? כנראה שלעולם לא נדע. אני לא אוהב אותך. תודה. וזה היה אחד בשבוע. תודה רבה למורה לנהיגה שלי שהביאה אותי לפה. שמחה גורה. למנקה באולפן, בוא עזור לי. וכמובן לאדם שבזכותו אני כאן בזמן, תקן המעליות, אלי וייטו. אני רם קול. אתה אידיוט. תודה. אוי, תשמע מעניינת, כן, הוא באמת תופעה. הוא תופעה מטורפת. בכלל, תופעת הסקילרים שצצה לנו, למי שלא מכיר, סקילר ישראלי זה פשוט בן אדם שיודע כזה לכדרר עם כדור, כדורגל הרוב, וכזה לבעוט יפה. כן. אני לא מקטין, זאת אומנות. נכון. אוקיי? זאת אומרת, זה יכולת שמפתחים במשך הרבה מאוד זמן, אבל פתאום זה כאילו הפכו להיות הסופר סטארז החדשים כן, בישראל. כן, זה היה. בעיקר בזכות היכולת שלו לייצר פרובוקציה, כי הוא עלה על איזשהו נר, ואני אגיד לך מה הוא. דניאל יונה עלה על הקטע שישראל, ישראלים בפרט... מתייבשת. מתייבשת. והוא החליט... לא, הוא עלה על הקטע שישראלים אוהבים לעשות שיימינג. עכשיו הוא המרכיב השיימינגי. הוא כאילו, אתה יודע, הוא מגחך את עצמו. וזה כבר במודעות. זאת אומרת, אני סקילר! עכשיו, מה עושים כל פעם שעולה סרטון שלו? מגיבים לו, אתה אידיוט! זה לא מצחיק! ואז בגלל שהם מגיבים על התגובות, אז זה נהיה ויראלי. בדיוק, אז אותם אנשים שצוחקים עליו, הם אלה שמעלים אותו לגדולה. טוב, ויוני, אני רוצה לעבור איתך לפינה חדשה, פינת הצרכנות שלנו. אה, באמת? לצרכנות נבונה, כי אנחנו צריכים באמת להתחיל לקנות דברים יותר נבונים. ולכן אני רוצה להזמין את כתבת לענייני הצרכנות שלנו, מיכל חגיגתי. וואו, בוא נשמע אותה, שלום לכם מיכל חגיגתי. אז היום היינו בהום סנטר כדי לבדוק מהו המסמר הכי זול בשוק. חברת דפוק אותי מוכרת מסמרים בשני שקלים ליחידה, ואילו חברת מסמר אותי לקיר דביל מוכרת את אותו המסמר בשקל 90. תגובת מנכ״ל דפוק אותי, דפוק אותי עושים את המיטב כדי להעניק חוויית דפיקה טובה ואיכותית, ותמשיך לעשות זאת לאורך שנים. מיכל, כיף גדול שאת איתנו, נראה לי מסמרים קצת פחות מעניין עכשיו, מה לגבי מוצרים קצת יותר רלוונטיים? ודאי, אז יצאנו לבדוק מערכות הגברה, מערכת הראשונה של חברת, מה אתה לא שומע? נעה במחירים בין 3,500 שקלים ל... שנייה, מיכל, שנייה. מה? באמת, כאילו, אף אחד לא רוצה לרכוש כרגע מערכת הגברה, בואי נדבר, אתה יודע, את מוצרי בסיס טונה, קוטג', נראה לי זה מה שמעניין כרגע. ודאי, אז יצאנו לבדוק מהי באמת הטונה הזולה בישראל. טונה סטארקיסט עולה בין 28 ל-30 שקלים לחבילה של 4 יחידות ברשתות הגדולות, לעומתה, המתחרה הישירה, אתה שוקל טונה ישמן, מוכרת רק ב-4 שקלים. שמעניין, מיכל. ודאי. מאיפה כל המשווקים האלה צצים, טונה היה... שמן, כן, ודאי. תראה, יש משווקים שרוצים להיכנס לשוק, אז הם בעצם משלמים לי כדי שאני אציג אותם כלגיטימיים וזולים ואיכותיים במסווה של כתבה רצינית. מה? אתם לא כאילו באמת עושים סקר שוק? ודאי. פשוט תוצאות הסקר תמיד באורך פלא מסתדרות עם הכסף שקיבלנו מאותו מפרסם. מה? זה ממש מושחת, כאילו זה ניצול פלטפורמה חדשותית לסוג של הטעיה ציבור, את לא חושבת? ודאי. לכן הקמתי את חברת מיכל ממליצה. מה זה? אני ממליצה רק למוצרים שאני באמת, אבל באמת, באמת, באמת מתחברת אליהם, ומרגישה שהם מספיק זולים, טובים, איכותיים עבור קהל העוקבים שלי. כמו מה? ודאי, אתה מכיר את הבשר האיכותי של קצביית תאכל תחת, שמציעים לנו אקוז הסיסי, מלא בשר של זברה, טעם של עוף, בלי כל רגשות מצפון על שחיטת העוף. כן, רגשות מצפון, שחיטת עוף, שוטחי, זברה, כמו, לא יודע, לא נשמע כמו משהו שמישהו מכיר או ראה או איכותי. ודאי, זה מאוד איכותי, הכסף שהביאו לי. כן, אז את ממליצה סתם? למה סתם? פשוט מיועד למי שמשלם מלא כסף. כי אז הוא גם קונה את האמינות שלי. טוב, נראה לי שהבנו את מוסר ההשכל של רעיון איתך, אבל בואי נצא מפה. בכל זאת, עם טעם טוב, לא של תחת של זברה, תני לנו המלצה אמיתית על מוצר צריכה איכותי שאת אוהבת מהלב. מישהו שלא שילם לך ככה עבור קהל המאזינים שלנו. ודאי. אז אני רוצה להמליץ על מרקח כביסה חדש, שלא רק שיש לו ריח נהדר, אלא הוא מוריד כתמים בצורה מופלאה. באמת מתאים לכל כיס, המוצר נקרא Clean Life, ובאמת שווה. תודה רבה לך. ודאי, Clean Life של חברת חגיגתי, המוצר מספר אחד בשוק. כן, הייתי צריך לנחש, תודה רבה מיכל. ודאי. כן, כן. זה לא להאמין.
הכל, הכל אינטרסים. הכל אינטרסים, אבל כן, אנחנו רואים את זה בכל מקום. מה האינטרס שאתה פה? למה אתה פה? מה האינטרס שלך? כדי לשמור איתך על יחסים. אחלה אינטרס. כן. מי יודע, אולי יום אחד תכתוב סדרה. חזק. אתה מבין? כן. אז אני שומר איתך על יחסים. בסדר, אני מעריך את זה. כיף, בשמחה. מה האינטרס שלך פה? להיות כוכב ענק שיפרוץ מתוך הפודקאסט. אהבתי. לא יקרה, אבל... אבל אימא. חברים, אני ממש אשמח שכל מי שמאזין פה יגיב לנו ביוטיוב. כן, מה קורה עם הקהל שלנו? יש לנו קהל, אני רוצה להגיד, אתם כפויי טובה. נכון. יש לנו פה קהל שקט. הוא נהנה מתוכן, והוא לא אומר כלום. כלום, שום דבר. כלום. אני אתמול מישהו אמר לי ככה, איזה ילד נחמד, הייתי לי בהרצאה בנס ציונה, וילד אמר לי, תקשיב, אני מאזין לפודקאסט שלכם, תגיד ליוני שהוא תותח, שהוא כותב את כל הדברים. אמרתי, וואלה, איזה כיף שאתה אומר לי את זה, וואי, איזה כיף. נכון, אז למה אתם לא אומרים? לא מספיק, לא מספיק. אומרים לנו, ואנחנו נשמח לקבל את דעתכם, את פידבקכם, הצחיק, לא הצחיק, מה הצחיק, כן הצחיק. ואם משהו נניח באמת, באמת לא יצחיק אתכם, אל תברו מילה, אל תגידו כלום. הכל בסדר. גם מוזמנים להגיד לנו. וקיבלתי המלצה מאשתי, שאמרה שאנחנו צריכים לסיים יותר מהר. מה זאת אומרת? שאנחנו צריכים לעשות כזה, ביי! ככה? ככה. אז ביי! ביי! רגע, רגע, לפני הביי, שנייה. אל תשכחו להזין לנו בספוטיפיי, באפל פודקאסט, בדיזר, בגוגל, ביוטיוב. ביי! ביי! עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל.